כלב כחול, כתבה וצירה, פולי דנבר, עברית, עדנה קרמר. ברטי אהב כחול. היו לו חולצה כחולה, קולר כחול של כלב, נעליים כחולות, אבל לא כלב כחול. ומה שברטי רצה יותר מכל דבר בעולם היה כלב. כלב כחול. אז ברטי דמיין לעצמו שיש לו כלב כחול. הוא ליטף את הכלב הכחול הדמיוני שלו. הוא האכיל את הכלב הכחול הדמיוני שלו. הוא לקח לטיול את הכלב הכחול הדמיוני שלו. הוא זרק מקל לכלב הכחול הדמיוני שלו. אבל כלבים דמיוניים לא מביאים מקלות בחזרה. אז ברטי החזיר את המקל בעצמו. ברטי דמיין לעצמו שהוא כלב. כלב כחול. הוא התגרד כמו כלב כחול. הוא רחרח כמו כלב כחול. הוא רדף אחרי הזנב שלו כמו כלב כחול. וגם נבח כמו כלב כחול. כלב אמיתי ענה לו בנביחה. כלב קטן. כלב בודד מאוד שחיפש חבר. כלב שחור לבן. כלב מנוקד, יפהפה. כלב מושלם. הכלב של ברטי. אבל רגע, חכו. הכלב של ברטי בכלל לא כחול. אוי, ברטי חשב וחשב. אם הכלב השחור לבן הזה, המנוקד, היפהפה, המושלם, הוא שלי, אבל הוא לא כלב כחול, אז אני צריך לתת לו משהו כחול. שם! כחול! ברטי קרא לכלב שלו כחול. איזה צמד חמד! ברטי לקח את כחול לטיול. כחול לקח את ברטי לטיול. ברטי האכיל את כחול. כחול רחרח את ברטי. ברטי ליטף את כחול. כחול קשקש בזנבו. וכחול הראה לברטי איך אתה רודף אחרי הזנב שלך כשאתה כלב אמיתי ויש לך זנב אמיתי. עכשיו ברטי כבר לא צריך לדמיין. כחול אוהב מאוד את ברטי. ברטי אוהב מאוד את כחול. במיוחד כש... מגיע התור של ברטי להחזיר את המקל. וזה סוף הסיפור.